המגמות כיום בשוק הדאטה סנטר זה בעצם נושא של ייעול אנרגטי ושיפור הנצילות של הדאטה סנטר. אנחנו באלכסנדר שניידר שמנו לנו למטרה לחזק את נושא השירות, מערך השירות בנושא הדאטה סנטר. היום בחברת אלכסנדר שניידר אנחנו מובילים בעצם בתחום השירות בכל מערך הדאטה סנטר. יש לנו היום צוות מיומן ומקצועי, אני חושב הגדול ביותר בארץ, שנותן שירות מעלה 24/7. ובעצם ראינו את החשיבות של חשיבות לארגון של שקט נפשי, בעצם שיש לך שירות, יש לך אבא ואמא לכל תקלה וכל בעיה בנושא של קירור, דאטה סנטר, UPS'ים, נושא של מערכות בקרה ושליטה.